מי הם שליחי הקמפוסים של הסוכנות היהודית? יצא לי להכיר כל מיני אנשים מכל מיני מקומות בעולם. גיליתי שיש כל כך הרבה אנשים שופטים את ישראל על דברים שלאו דווקא יש להם אחיזה במציאות. אני רוצה לבוא ולספר לאנשים את הסיפור שלי בתור ישראלי. זה מה שדחף אותי להיות שליח של הסוכנות היהודית בקמפוסים בארצות הברית. חשבתי שהסוכנות היהודית זה רק עלייה, מסתבר שזה הרבה יותר רחב מזה. זה מערך של שליחים שמספרים את הסיפור הישראלי והיהודי של כל אחד ואחד לקמפוס שלו. היי אור, מה נשמע? היי אירון, מאתגר הייתי אומרת, ממש עמוס, בדיוק חזרתי מהקמפוס, באמת הציעה לשליחות זה חבר שממש בונה אותך, וזה מעבר לרק לתת מעצמך, אתה גם מקבל המון. מה איתך, אירון, איך הולך? אני כרגע מנהל מוצר, מפתח אפליקציה, זה איכשהו קרה שחזרתי לארץ אחרי השליחות. כל הקשרים שאנחנו יוצרים בשליחות, אז זה משהו שתן לי מתחושה כזאת, כאילו אני יכול לעשות הכל. הסוכנות היהודית פותחת עולם של אפשרויות. רוצים להיות שליחי קמפוסים? חפשו עולם של אפשרויות.